לזכות רב שולם מרדכי הלוי בן רבקה רובשקין, לרגל שחרורו מהמאסר, דידן נוצח. שנזכה לדידן נוצח הכללי בגאולה האמיתית והשלמה, תכף ומיד ממש. היום נשאל אתכם כיצד מגיעים לדידן נוצח מול היצר הרע. הקשיבו היטב וכך תדעו מהי התשובה. האמורה אבא יוסי איש צייטור היה נוהג לשבת וללמוד סמוך לשפת הנהר. יום אחד, בעודו יושב ולומד, רבי אבא, רבי אבא. כן, מי קורא לי? זו אני, הרוח הממונה על הנהר הזה. כבר שנים אני שוכנת כאן, מגינה על היהודים הגרים כאן מכל מיני סכנות. במשך כל היום אנשים חוצים את הנהר, אמהות מבשלות אוכל ומחפשות את הבגדים עימי הנהר, שואבי מים ממלאים את הדליים שלהם מהמים שלי. אף אחד לא ניזוק מהמים שלי אי פעם. תודה רבה לך על השמירה שנתת לנו כל השנים האלו. ובכן, כעת זה עלול להשתנות. ישנה רוח רעה שרוצה להשתלט על הנהר הזה ולהזיק לתושבים. נורא והיום, כיצד אנו יכולים למנוע זאת? לך ואסוף את כל אנשי הישוב. בקש מכולם להביא את העתים והמגרפות שלהם וכל כלי אחר שיכול להרעיש. מחר בבוקר התייצבו כאן כולכם על שפת הנהר והביטו במים. כאשר תראו תנועות במים, תרעישו עם הכלים ותצעקו, דידן נצח, לנו הניצחון. תודה לכולכם שהתאספתם פה. כפי שידוע לכם, התאספנו בכדי לנצח את הרוח הרעה שהגיעה ללא הזמנה. הביטו אל המים. ברגע שתראו תנועות במים, תקו עם העתים והמגרפות ותצעקו, דידן נצח, לנו הניצחון. היי, המים זזים. קדימה. דידן נצח. דידן נצח! דידן נצח! נראה שהמים לא זזים יותר. שימו לב, יש שם טיפה דם שצפה על המים. אני חושב שניצחנו! דידן נצח! לנו הניצחון! הסיפור הזה לקוח מהמדרש, והוא המקור למילים דידן נוצח. המילים הללו הותאמו לניגון תוסס במיוחד, בזמן המשפט שהתנהל על ספרי רבותינו נשיאינו שבספריית לובביץ'. למרבה השמחה, בסופו של דבר, הרבי והחסידים ניצחו במשפט הספרים. עוד בהם גפרק דרמי לבוס וילסטוף ומיר, עוד תם גן פרדר רוח, אז אי שתי ציבה יקרה רב עם פרש הקדשים, אז על הווגן צריך לשתות, Man soll dort die Zusammenkleidung mit seinen Jiden und soll sie sorgen, dass sie sollen sein zugegerät und geschah der Ruch Tee, wenn der Sehn, als er kommt der Ruch, das Kleibzeug kommt der Ruch, bildet die Tee, und dass sie bei der Osim Shel Israel, wird er ihm sorgen, soll er damit kommen zu gehen mit den Jiden, was sie uns sein zugegerät, zugegerät hat er ihm gesagt. Mit allerlei Klappereien, mit Union, mit Kielen, was machen eine Klapperei, und sollen sich stellen auf dem Ort, wo der Ruch teilgefindet sich, und wie ins Willkommen der Ruch bildet, und sie sollen schreien. Wo sollen sie schreien? Die da Nutze! גם אנחנו מתמודדים מול אויב אמיתי, היצר הרע, שמציק לנו באופן יומיומי. הוא מנסה לשכנע אותנו לא להקשיב לרבי נשיא הדור שלנו. לפעמים יש לו ממש תירוצים טובים שיכולים לבלבל אותנו, כמו עכשיו הדברים קצת השתנו, או אפשר להבין את ההוראות של הרבי קצת אחרת. בקיצור, הבנתם את הרעיון. הסיפור שעכשיו שמעתם מלמד אותנו איך להתמודד מול היצר הרע. עלינו להתאסף יחד עם יהודים נוספים, ואז ביחד להרעיש ולצעוק
דידן נוצח, דידן נוצח. ועל ידי שנתאחד ונעשה את רצון הרי בנשיא דורנו, נגרש את הרע. עם האחדות הזו אנו מביסים את היצר הרע ומשמידים אותו לגמרי. המשימה שלנו היא לדחות את היצר הרע עד שיעלם מן העולם, ואז נזכה לדידן נוצח האמיתי. השאלה שלנו היום היא, כיצד מגיעים לדידן נוצח מול היצר הרע? הזוכה בווידאו מספר 31 היא החיילת בצבאות השם שינה ברוד מארץ הקודש. עניתם תשובה נכונה? נכנסתם להגרלה על שובר זיכוי של 75 שקלים בחנות לתשמישי קדושה. אז כנסו עוד היום לאתר וענו את התשובה הנכונה. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילות בצבאות השם, ציפורה אביעד מצפת, בתיה סגל מכפר חב"ד. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילות נאמנות בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.